שלום לכם וברוכים הבאים, אנחנו בגן האמונה כאן איתכם הצופים היקרים שלנו, ברוך השם. בגלל כל המצב, כל מה שעובר על עם ישראל כרגע, זה שאנחנו הרבה הרוגים מצערנו, הרבה נרצחים וחטופים ועוד הרבה מפונים מהבתים שלהם, שזה גלות נוראית ממש. אז יש דבר שהרב מנהיג עכשיו, רציתי גם להעביר אליכם את המסר הזה גם כן, שכל אחד יעשה את זה בעצמו. אז בישיבה כרגע, כבר מאז תחילת המלחמה, נוהגים לומר אמן יש שמר רבה בכוח, עם הרבה כוח, עם הרבה עד דאמירן באלמה. ושאלתי את הרב מה המקור, כאילו ידוע דברי רש"י, מה שכתוב, שכל העונה אמן יש שם רבה בכל כוחו, אפילו אם גוזרים עליו 70 שנה, מה שגוזרים, אז ממתיקים את זה, מבטלים את זה, בזכות העניין של אמן יש שם רבה. אבל שאלתי אותו, עד להגיע לדאמירן באלמה, למה עד שמה? אז הוא הביא דברי המדרש, עניין של מה שאומר אחד התנאים, שרואה בגנזי מרומים שכל יום חס ושלום נגזרות גזרות קשות ורואות על שונאי ישראל, ואמר לו, מה זה כל דבר? אז הוא אמר, זה גזרות כאלה וזה גזרות כאלה, כל מיני גזרות. ובסופו של דבר הוא אמר לו, אז כאילו למה הגזרות האלה קורות? אמר לו, בגלל שעם ישראל מתכנסים בתי כנסיות, בתי מדרשות, וצועקים אמן יש שם רבה עד האמירן באלמה. אז זה היה המקור. אז מעבר לזה שזה המתקת דינים על הבן אדם עצמו, כמו שאמרנו, רש"י אומר, מה זה בכל כוחו? בכל כוח כוונתו, שהוא יכוון כל דבר. אז יש מקומות שאפשר לראות את הכוונות של הקדיש, אבל גם אם אדם אומר את זה סתם בלי כוונה, אלא אומר את זה, גם יש בכוח הזה להמתיק דינים לא רק על עצמו אלא גם על עם ישראל. אז באמת כל אחד ייקח את העניין הזה ויעבוד עליו, ובעזרת השם יעשה אותו הלכה למעשה, שנראה בעזרת השם בשר בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן.